שלום לכם, אנחנו כאן באליזט על הבוקר עם אחד היוצרים הישראלים שלדעתי הכי הכי טובים בארץ הזאת, ויש לי את הכבוד באמת לראיין את אריק שחר. אריק, מה נשמע היום? ברוך השם, קודם כל בוקר טוב. מעולה, מצוין. להיות בתוכנית שלך זה כבר עושה לי טוב. וואו, אתה יודע, אריק, שבהתחלה, שהייתה לי פעם תוכנית רדיו ושלחת לי את השיר מחשבה טובה, ברגע הראשון באמת שאני שמעתי את השיר, פשוט זה כאילו שזה לקח אותי למימד אחר, למקום אחר, כזה מחובר לנשמה ורק לדברים טובים, וזה הפך להיות, אני אמרתי לך מקודם, השיר שלי. אולי תספר לנו קצת על מחשבה טובה. טוב, אז נגיד גם אותו. אז קודם כל, הלחן הוא לחן מאוד מאוד עתיק שלי, מאוד, שכתבתי אותו עוד בתקופה של מה שנקרא ילדי הפרחים הישראלים, שנות ה-80 המוקדמות. הייתה אווירה כזאת של מוזיקה כזאת עם כל העולם, והיה תרבות, היה מאוד מאוד, היו מגיעות תופעות פה לארץ מאוד מאוד ברמה, והיינו מושפעים מכל הדברים הטובים שקרו בחוץ לארץ. והלחן הזה תפס אותי, יום אחד נשארתי עם הגיטרה, ופשוט זה זרם לי, והוא שכב אצלי במגירה 30 שנה. אני שנים במוזיקה ואף פעם לא הוצאתי אלבום של שירה. זה דבר בשבילי מאוד חוויה חדשה. והחלטתי יום בהיר אחד שאני רוצה גם לשיר, לא רק לנגן, רק לעשות סולים וכיוצא בזה, אני רוצה לשיר. כי למילים יש כוח מאוד חזק. ממש, יש להם כוח. אנשים מתחברים למילים, רוצים לשמוע סיפור, רוצים לשמוע משהו להזדהות עם זה. ואני בעצמי כותב מילים בצורה לא הכי, אני לא, זה לא, בוא נגיד, זה לא הצד החזק שלי. יש לי חבר טוב שקוראים לו יגאל מוכתר, שאנחנו שנים עובדים ביחד. אמרתי לו, יגאל, אני אתן לך רעיון, מה אני רוצה בשיר הזה, מה אני חושב שהשיר הזה צריך לדבר, תכתוב את השלד של השיר, ואחרי זה אני כבר אבוא, יוסיף פה מילה, יוריד פה מילה, יוסיף כאן, ככה לפי ה... וככה, ככה זה נוצר, הוא כתב לי את מחשבה טובה, הוא אומר, זה התאים לו בדיוק, עברתי לטקסט, ככה פה ושם, שיניתי מילים, אבל הרוב זה שלו, וזהו, זה יצא מחשבה טובה, זה בדיוק מה שאנחנו חושבים ביחד, שצריך לחשוב חיובי, צריך לחשוב... לא תמיד אנחנו עומדים בזה, כן? שלא תכתירים שאני צדיק הדור, כן? אבל זה פחות או יותר מה שאנחנו רוצים להגיע, וזהו, וככה יוצא השיר. כן. אני קיבלתי גם את הדיסק הזה, City Rhythm, מיאריק שחר, ואני יכולה להעיד שזה דיסק שברגע שהוא במערכת, הוא לא יוצא משם. זה פשוט כל הזמן מתנגן, ושם אתה עשית כל מיני, זה רק דיסק אינסטרומנטלי, נכון? זה בתקופה שלך של המוזיקה האינסטרומנטלית, ולדעתי אתה היית בכלל גר בחוץ לארץ, או שהיית פה? הדיסק הזה, ההתחלה שלו קרתה בחוץ לארץ כמובן, אני הגנתי בכל מיני הרכבים, הגרתי במיאמי באותה תקופה, ועשיתי המון דברים שהם נשארו בסופו של דבר ארטילאים, לא... המון קטעים הנחנתי, והיה לי גם את כל העיבודים בראש, וגם התחלתי לעבוד שם, ויום בהיר אחד עזבתי, וגם הסרט של הטווין שנשאר שם, לא הבאתי כלום איתי לארץ, ויום בהיר אחד קמתי ואמרתי, רגע, יש פה יצירות, למה בוא נעלה אותם על ה... נתעד אותם. אז קמתי ופשוט הפקתי את הדיסק הזה, שזה הרוב מבוסס על יצירות ישנות שלי, מתקופת מיאמי, ניו יורק, וחלק מקצת דברים חדשים גם שיצא לי ללחין פה. הייתי רוצה, אם אתה יכול קצת לספר לנו את המסע באמת שלך דרך המוזיקה, איך התחלת, מה עשית, איך התגלגלת, איך היום, מה הפרויקטים החדשים שלך. טוב, זה קצת... זה ארוך, אז אולי אתה צריך להזיק. טוב, בסדר גמור. אז ככה, אני, כמו שאת יודעת, אני... עדת מוזיקאי, בטח גם את מרגישה את זה וגם לך יש את זה, זה דבר שאתה נולד איתו, זה לא... נכון, המוזיקה בוחרת בך. בדיוק, בדיוק. מישהו אמר לי את זה נכון, את המשפט הזה, מישהו אמר לי, זה לא שאנחנו בחרנו להיות מוזיקאים, ממש, מישהו אמר לי בדיוק דבר, זה המוזיקה בחרה בנו, זה פשוט ככה.
ואין, אתה נולד עם זה. אני מגיל צעיר, אבא שלי היה אומר לי שהייתי לוקח סירים מהמטבח של אמא, ופותח את הרדיו בפול ווליום, עם שתי כפיות, גיל 4-5, ומתחיל לתופף, לנגן. אז זהו, אז זה היה הכיוון שבחרתי לעצמי, שבחור בי, וגרתי אז בקיבוץ, קיבוץ להבות חביבה, גן שמואל, זה היה בית ספר משותף, ושם הקמנו להקה ראשונה שלי, שהיו חברים במקרה את ניצן הנבר, סקסופוניסט על היום, הוא גם נגן בדיסקים שלי, ושם למעשה התחלנו לנגן בתור הרכב, וניגענו כל מיני סגנונות, מג'אז ועד רוק ועד מוזיקת עולם, ומה שהיה זה הולך בשנות ה-70, וככה בשלב מסוים עברתי לקריות, הכרתי מוזיקאי מאוד מוכשר בשם אופר שרון, שהוא קלידן בלוז וג'אז מהגדולים בארץ לפי דעתי. צירפנו לנו בסיסט, שאז היה אלמוני ואנונימי, קוראים לו ארקדי דוכין, שמעת עליו? בטח. שמעתי שהוא גם רוסי, לא? כן, בטח. אני צריכה פעם להצליח איתו ברוסי. גברית פרוסקי, דה. טוב. טוב, בקיצור, כן, אני יודע, שמעתי גם שאת שרה ברוסית, מאוד יפה, מאוד יפה. בקיצור, אז זהו, אז מאז התחיל להתגלגל, הקמנו כל מיני הרכבים של ג'אז רוק ומוזיקת פופ מתקדם ומוזיקה ישראלית, וזה נהיה אחרי זה זרם מקומי, ואחרי זה הפך להיות החברים של נטשה, ואני נטשתי את נטשה, והצטרפתי לא הצטרפתי, יחד עם חברים מאוד טובים, אייל שכטר ואמיר בן דוד, הקמנו הרכב שקוראים לו אב טיפוס. שירי לי מקום לחבק אותך בחלום. זה כבר לא מהתקופה שלי דרך כלל, אני חייב להודות שהשיר הזה הוא מתקופה הרבה יותר מאוחרת. סתם, דרך אגב, לאור הימים האלה, שכל הגזרות הכלכליות ומיסוי על מוות ומיסוי, אז היה לנו שיר באב טיפוס, שהעליתי את זה בפוסט בפייסבוק, וישר כל חברי אב טיפוס התעוררו, כי זה שיר שלא נכנס בסוף לאלבום. והפרזה הולכת ככה, מיסים על מים, מיסים על אוויר, מיסים על צבע אור בעיר, מיסים על מוות, אפילו למות כבר לא כדאי, במיוחד כשאתה חי. וואו. זה בכל זאת הפרזה. כן, זה היה שיר של אב טיפוס, אבל זה היה שיר מדוי חריף, ולא לא נכנס לאלבום הראשון. זהו, מאב טיפוס, אני פשוט החלטתי שאני מנסה את מזלי בחול, כי אני ניגנתי כל מיני סגנונות שבארץ לא היו מקובלים, כמו ג'אז רוק, פיוז'ן, והחלטתי שאני רוצה לבדוק מה קורה בעולם הגדול, הרי משם בא הכל, ואני רוצה ללכת למקור, לאורגינל. נסעתי לארצות הברית, מיאמי, פלורידה, זה היה חודש מאי 1987, ושם התחלתי, אתה מתחיל דף חדש, לא מכירים אותך, אתה מתחיל מההתחלה. אז נרשמתי לאיזה בית ספר מקומי שם, בפורט לאודדל של שמלם קומפוזיציה ואילתור וג'אז, והתחלתי לנגן, פרסמתי מהודעה באיזה עיתונים מקומיים שהגיע מוזיקאי, מקצועי, מנגן בס, מנגן גיטרה, ומצאתי את עצמי לנגן בשבע רכבים שונים. וואו. ממש, זה רץ ככה פתאום, ניגנתי רוק כבד ולטין וג'אז ופיוז'ן ו... מטל? מטל. ניגנתי... וואו. אני זוכר, זה היה סצנה מטורפת, שנסעתי לסאוט מיאמי, סאוט מיאמי זה מקום ששם כל הרדנקס גרים, כל החברה... ווייט פיפל, מה שנקרא, כל ה... מה, פיקאט פרקס וכל ה... ממש, חבר'ה לא, לא הכי שיש להם אהבת ישראל ולא אהבת ה... לא אהבת השונה, בוא נגיד, בלשון המעטה. והגעתי לשם ו... טוב, אודישן, אני בא, אני מנגן. אז זה אומר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת, לא היינו... כמו שאתה נראה, לא היינו מקבלים אותך, אתה בכלל לא מתאים לנו. אבל... אתה מנגן לעניין, אז אתה בפנים, you in, baby. וזהו, התחלתי לנגן, אתה יודע, חבר'ה מטורפים, זה היה הופעות מטורפות. אבל גם ניגנתי ג'אז, ניגנתי גם בהרכב מאוד מעניין, של חבר'ה חצי לבנונים, חצי סורים. וואו, זה מעניין. בעיקר ארמנים, שהם באים מסוריה ולבנון, והיה שם קלידן פלסטיני, שבא מהשטחים איפשהו, מבית לחם. ואני ניגנתי גיטרות שם, וזה היה מוזיקה שניגנה... רוק, ג'אז, עם השפעות של פריד אל אטרש ואום קולטום וכל הסגנון, משהו מאוד מעניין. ו... איך הרגשת שם בתוך הסלט הזה? הרגשתי מעולה, הרגשתי מעולה. זה היה חוויה, אתה מנגן סגנונות. דרך אגב, אם אני קופץ עכשיו ל-2013, האלבום שאני מוציא עכשיו, אנשים אומרים לי, תשמע, אין לך קונספט באלבום, אתה יורה לכל הכיוונים, אתה מנגן רגע וסמוט ג'אז ורוק ורוק ישראלי,
תחליט מה אתה. למה להחליט? למה לקבל את עצמי? למה להיות... על זה אני רוצה להגיד לך משהו שגם... גם קורה לי כזה דבר, כי אני לא משהו אחד, וכשאנחנו אקלקטים, זה מאוד קשה לאנשים, כי הם... לא יודעת, אני, התחושה שלי זה שאנשים רוצים להכניס אותנו באיזשהו סוג של קופסה, ש, ושמה לכתוב, זה ככה, הריק שחר הוא סטייל כזה, אליזט סטייל כזה, ובאמת איתי לפחות אי אפשר. למשל, אני מכירה זמרים, ובברזיל בכלל, הזמרים הגדולים, אם אתה מסתכל, למשל, בוא נגיד, מריזה מונצ'י, היא שרה סמבה, היא שרה רוק, היא שרה פופ, היא שרה ג'אז, היא שרה הכל, ובארץ עדיין יש לנו את ה, לדעתי, סוג של מחסום כזה, וזה צריך באמת לשבור את זה. ומה עם הדיסק הזה, Closer Than Ever? Closer Than Ever זה דיסק ש... אני אחזיק את זה שלא... וזה מעניין, וזה כיף. לפני שאני מדבר על Closer Than Ever, עוד מילה אחת על ה... איך קראת לאחד שיש לה הרבה סגנות? אקלקטי. למדתי מילה פה, זה גם משהו. בסדר. בקיצור, העניין הזה, אני עכשיו מאזין לדיסק שנקרא 52nd Street של בילי ג'ואל. הוא מנגן שם בדיסק הזה רוק ורוק אנד רול ורוקבילי וג'אז יש לו שם ולטין מיוזיק. מישהו בא אליו בטענות פעם? אתה לא קונספט? זה בילי ג'ואל, מותר לו. אז אמרתי פעם למישהו, תשמע, אני עכשיו אעשה לך ניסיון. מהיום והלאה, אתה אוכל רק סוג אחד של מאכל. זהו. אתה לא יכול לאכול שום דבר חוץ מעבר לזה. שום גיוון, שום דבר. אתה עכשיו כמו באיזה בית סוהר. אתה אוכל רק את ה... את התפריט של איזשהו... זהו, אסור לך לשנות. אתה יכול לחיות עם זה? ודאי שלא. אנחנו אוהבים הרבה סוגי מוזיקה, אנחנו רוצים לעשות אותה גם כן, זה לא בעיה. לעניין של ה-Closer Than Ever. Closer Than Ever זה הדיסק הראשון שלי שהוצאתי, שזה באמת קטעים... יש פה למשל ביצוע של עושה שלום ממרומיו, שכמו שאתם רואים, אני היום קצת נראה אחרת מה שנראיתי מקודם. אתם, אם שמעתם אף טיפוס ונטשה, אתם יכולים לתאר שהייתי נראה קצת אחרת לפני שנים מספר. אז כשחזרתי בתשובה, אז אמרתי, אני חייב לעשות איזה שיר שיש לו איזשהו משהו יהודי. לא הכרתי שום דבר יהודי, זה פלא עצום. שום דבר יהודי אותנטי לא הכרתי. הדבר היחידי שהכרתי שהוא יש לו איזשהו גוון יהודי, זה עושה שלום ממרומיו, את השיר הזה של נורי תירש. אז אמרתי, אני חייב להלחין אותו. אז ברשותך, אני... מאוד אשמח לשמוע, כן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, אם הוא אמר. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואם הוא אמר, יעשה שלום עלינו על כל ישראל, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. פחות או יותר, אז עשיתי לו ביצוע כזה לטין כזה, כמובן תשעה נגני. איפה זה נמצא? גרסת בכורה אצלך בתוכנית. וואו, אריק, אני מאוד, אני אוהבת כשאתה שר גם. אז אם אתה מסכים, ובאמת בשבילי זה יהיה רגע קוסמי כזה, שחיבור לנשמה, שתשיר את השיר, שאני מגדירה אם אתה מסכים, שזה השיר שלי. מחשבה טובה. זה שיר שבבית, אני פשוט שמעתי את זה, תחנתי את השיר, אני יודעת את כל המעברים, כל הליינים, ויש שם הליינים באמת חבר'ס של גיטרה, שזה פשוט תענוג. ואם אתה מסכים לתת לנו איזה ממש, אתה יודע, אפילו שזה הקטעה וגיטרה, שבעצם ככה השיר נולד, אני, זהו, בדיוק זה הכי נכון ואמיתי, אני מאוד מאוד אשמח. טוב, אני אעשה את השיר הזה, מחשבה טובה, ביצוע לייב. פעם ראשונה, בחורה אצל אליזטה לבוקר. מקווה שזה יצא משהו מזה. תה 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 תה
היום עולה טיפות הטל שבעלים נוסקות אליו ומתחברות לעננים כמו תן עלתה גם מחשבה טובה אל תוך הלב ומאירה את הפנים זה יום חדש ומחשבה טובה עולים כמעיין טהור אל תוך הלב ומתמלא הלב באהבה לחשוב ישר זה לא כואב ואז אני מרגיש פתאום שאפשרי שלחיים עדיין יש הרבה סיכוי אני חופשי ובין חורי לפרוס כנף לידות אליו לא להרגיש יותר שבור זה יום חדש ומחשבה טובה עולים כמעיין טהור אל תוך הלב ומתמלא הלב באהבה לחשוב ישר זה לא כואב המחשבה בעצם לא נולדה לה מעצמה זה לא קשה מדי אם רק רוצים חושבים ואם רוצים אז בטח גם מחשבה טובה תצטרף גם כן למעשים טובים בראבו, בראבו, אריק, זה פשוט, וואו, ואני יכולה, גם אני רוצה לספר לך משהו, באמת, להתחיל את הבוקר עם השיר הזה שלך, זה נותן כל כך הרבה כוח להמשיך את היום ו... אתה יודע, בצורה חיובית. עכשיו אם הייתי רוצה שתדבר, אם אפשר, על הפרויקט החדש שלך, על, על האלבום החדש, ואחרי זה שתגיד לנו מה התוכניות שלך בעתיד, איך אפשר להגיע אליך, הופעות, מה יש בפרק, אוקיי? אז האלבום החדש, הפרויקט החדש, כמו שאמרתי לך בהתחלה, זה... פרויקט שבשבילי הוא חוויה בפני עצמה, כי זה פעם ראשונה שאני שר. אני תמיד הייתי בבקסטייג', מנגן גיטרות, עושה הפקות, אף אחד לא יודע מי אני, מה אני מאחורה. ואת הדחיפה הראשונה אני חושב שקיבלתי מריק ברמן. אז הוא אמר פעם באיזה תוכנית רדיו על איזה אלבום שהוא הוציא, הוא אומר שפעם הוא היה מתקשקש שעות, שהקיק יישב עם הבייס והפד הזה לא יתאים לסנטר החשמלי הזה ואומר אף אחד זה לא מעניין אותו למעשה אנשים רוצים לשמוע מילים, רוצים לשמוע זמר, רוצים לשמוע סיפור, הוא הלך, היא הלכה, הם באו, הם חזרו, אני אוהב אותך רוצים לשמוע סיפור, רוצים לזדות עם איזה משהו ואני מאוד תפסתי, אמרתי מה, אני שנים נגן מוזיקה אינסטרומנטלית שכל הכבוד, זה כבודו מקום המונח, זה נחמד, אבל רוב האנשים זה לא מעניין אותם, הם לא מבינים מה זה בס בכלל, מה זה גיטרה בס, הם רוצים לשמוע סיפור. והחלטתי להפיק את הפרויקט הזה, למשל, מחשבה טובה כמו שאמרתי לך, זה שיר מאוד ישן שלי, הלחן, יש לי עוד לחן שאני עכשיו שלחתי לך אותו, שנקרא, זה הכל בשבילך? זה הכל בשבילך. אז גם כן, זה גם כן שיר ישן שלי, שיר שבתקופה של אהבתי פה, שהייתי מלחין לעצמי דברים, שכב במגירה, וזהו, אז כמו שאמרתי לך, אני משתף פעולה עם כותב מילים, שהוא גם בעצמו מלחין, שהוא קוראים לו יגאל מוכתר, בחור כישרוני ביותר, שיש לו מילים מאוד עמוקות, למשל מילה חמה, את זוכרת את השיר הזה, הרגעי? כן. אז גם, זה שירים שאני גם רוצה, אני אמרתי לו גם, יגאל, תשמע, אני לא רוצה לכתוב סתם מילים, אני רוצה לכתוב שהמסר אני גם יתחבר אליו, וגם אני רוצה שזה יהיה לזה איזשהו ערך מוסף, של איזשהו רעיון שאנשים יכולים להזדהות איתו, לא סתם איזה, נדע מה,
משהו שיש לו... לא יותר מדי בנאלי. בדיוק, לא בדיוק. בנאלי. רעיון, רעיון, כמו למשל מילה חמה. אז זה בא להגיד שכל בן אדם זקוק לאיזה פרגון למילה חמה. גם מלצר שעובד, ואתה נותן לו, זורק לו טיפ של 10 שקל בסוף השירות, תן לו את זה עם חיוך. בדיוק. תן לו הרגשה שהוא שווה משהו, הוא לא איזה צל או איזה טפט במסעדה. הוא בן אדם. כל בן אדם צריך פרגון, מילה טובה, וזה פחות או יותר מה שעוסק השיר. השיר למסע זה הכל בשבילך, הוא מתעסק בעניין של, הוא דן בעניין של הכרת הטוב, שכל מה שאנחנו מקבלים, למשל, אמרת שאני מוזיקאי והכל, איזה פרגונים ברוך השם, אני מרגיש שזה לא ממני, זה מתנה שקיבלתי מהשם יתברך. כל אחד, כל מוזיקאי, זה כל בן אדם, סתם, כל בן אדם שלו כישרון, יש לו איזשהו ability to do something, that, משהו מועיל, משהו טוב, זה הכל מתנה, זה, הוא צריך להודות על זה יום ולילה. שהוא לא, הוא מסוגל לעשות דברים, ליצור דברים. זה פחות או יותר הקו שלי, גם לעשות מצד אחד מוזיקה טובה, משתדל, מה שאני יכול. אני דגש על, על נגנים טובים ועל סאונדים ועיבודים שיהיו, אנשים ייהנו מזה, אבל, אבל הדגש הוא על מילים, שיהיה, אנשים יזדהו מזה עם הרעיון. ועכשיו הפרויקט, אני עובד עליו, אני ברוך השם סיימתי כבר 5 שירים. סיימתי אתמול הקלטות על שיר שנקרא סיפור קטן, שזה פחות או יותר סיפור אישי שלי. סיפור קטן זה כאילו על, על סיפור, אבל זה, הסיפור זה אני. אני קצת גדלתי בסיפור חיים שלי, יתום מגיל צעיר, והייתי למעשה, אני מגיל 7 בעולם לבד פחות או יותר. מה זה לבד? השם יתברך שמר עליי, כי איך אומרים, אנחנו זה. אז כתבתי על זה שיר מזמן, לפני שנים רבות, ועשיתי לו ביצוע חדש כזה, פאנק R&B כזה, עם, עם קצת לופים, ואפילו הכנסתי קטע היפ-הופ באמצע. איזה יפה. להתקן אותו, מה שנקרא. איזה יפה. אז אני עכשיו, אני חושבת ש... לסיום, קודם כל היה לי כיף להיות פה יחד איתך, ריקי, זה באמת דרך טובה. להתחיל את הבוקר עם, עם המוזיקה של אריק שחר. אז עכשיו אריק, תגיד לנו לצופים, איך אפשר באמת להיחשף למוזיקה שלך, אם יש לך אתר, פייסבוק, יוטיוב? קודם כל ביוטיוב, יוטיוב זה ערוץ ברוך השם ש... באנגלית, בעברית? גם באנגלית, גם בעברית. זהו, בקרוב מאוד עומד לצאת, כן. בקרוב מאוד עומד לצאת וידאו, קליפ שהשקענו בו המון עבודה. זו צולם מכל רחבי הארץ, בעיקר בצפון של, של השיר מילה חמה, של הרגי. אני מקווה שזה יצא יפה ואנשים ייהנו מזה. באמת, אריק, אני חושב שאני יושבת עם אחד האומנים הכי מהממים שיש פה בישראל, וזה לפי דעתי, הבריס. אז בכל מקרה, בוקר טוב, שלום, היה כיף להיות פה יחד איתכם, ובוקר טוב לכם, בוקר טוב לכם, אליזת, על הבוקר. זאת על הבוקר, בוקר טוב לכם. וואו, גדול. תודה רבה, אריק.